וואו, מפגש עוקבים ראשון, אוגוסט 2021 בחצר של יוזביץ', רשמים. שלום לכולם, ברוכים הבאים. מה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה זה לתת לכם קצת רשמים ממפגש העוקבים שהיה אתמול. קודם כל, זו הייתה חוויה מדהימה. היו בערך 30 אנשים, הגיעו מכל רחבי הארץ, ממצפנת עופה שבצפון, דרך באר שבע שבדרום. אנשים מרתקים, מקסימים, נהדרים. הגיעו משעות אחרי הצהריים, האחרונים הסתיימו, ככה הלכו בשעה אחת וחצי בלילה. זה באמת היה מרגש ומדהים לראות כל כך הרבה אנשים שמקשיבים ועוקבים אחרי הערוץ ואחרי התכנים כבר כל כך הרבה זמן. זה קודם כל נהדר, זאת הייתה חוויה נפלאה ואנחנו עדיין בהיי מהחוויה הזאת. אני רוצה להגיד כמה דברים בעקבות והתובנות שעלו. אחד הדברים זה שאם מי שהגיע מייצג את הקהל של הערוץ הזה, אז זה ממש כבוד גדול בשבילי. הגיעו אנשים מרתקים, מעניינים, נהדרים, נפלאים, אנשי שיחה מקסימים. Uh, הגיעו אנשים מכל קצוות הקשת הפוליטית ולאו דווקא הפוליטית, הגיעו דתיים וחילונים, אתאיסטים וחרדים, צעירים ומבוגרים, ו... היה ממש הכל וזה היה כיף גדול. הרוב זה בנים, אנחנו כבר יודעים את זה, אבל גם הבנות שהגיעו מאוד מאוד נהנו וזה היה כיף גדול מאוד. אז זה, קודם כל, זה באמת זכות גדולה, נהניתי מאוד, גם אני, גם רלי, גם האחרים שבערוץ, גם אורי, גם שיה. נהנו מאוד מהסיפור הזה. אז זה קודם כל, זאת הייתה חוויה נהדרת ונפלאה. זה דבר אחד. אז אני ממש ממש שמח, ממש מודה. מי שרוצה לראות ככה תמונות, אז יש לנו פה על הדרך, אז יש לנו... תוך כדי שאני מדבר, יש פה תמונות מהמפגש, אז אתם יכולים ככה להסתכל ולהתרשם. האנשים בספוטיפיי יכנסו ליוטיוב מדי פעם. אז זה דבר אחד. מה התובנות שלי לגבי הערוץ ולגבי המפגש? אז בזמן האחרון אני נורא מתוסכל מזה שיוטיוב לא מראה תכנים שלי או לא מציג תכנים שלי למנויים. יש לנו עשרת אלפים מנויים. אגב, עברנו את רף מיליון הצפיות ביוטיוב ממש לאחרונה. החודש הזה עברנו את רף המיליון. צפיות זה באמת דבר מדהים ורוב הקהל רוב מי שעוקב אחרי הערוץ לא מקבל את ההתראות על סרטונים חדשים אני יודע את זה כי לא מעט אנשים אמרו לי תקשיב אתה כבר לא מעלה סרטונים הרבה מאוד זמן ותכלס זה לא נכון, אני מעלה יחסית הרבה, פשוט הם לא מקבלים שום דבר. אז הדבר הראשון שאתם יכולים לעשות זה אם אתם כן שומעים ומכירים את הערוץ הזה ואתם רוצים לקבל התראות, הדבר החשוב ביותר שאתם יכולים לעשות זה ללכת וללחוץ בפעמון, כן, יש את הפעמון, וללחוץ בפעמון של ההתראות על הפעיל את כל ההתראות. כל פעם שיש משהו, לעשות. הדבר השני שאתם יכולים לעשות זה לעזור לאלגוריתם של יוטיוב. זאת אומרת, לעשות לייק על סרטונים, לכתוב תגובה, זה ממש ממש... יעזור לאלגוריתם של יוטיוב לתת לכם את התכנים הללו. יש לי אה, חברים שבאמת מקבלים את הכל, אבל זה באמת אנשים שעוקבים בצורה רצינית. זה משהו אחד. אה, דבר שני, כנסו לקבוצת הטלגרם, כנסו לערוץ הטלגרם, כן? תמיר דורטל מהפודקאסט על השמרנות, שהיה אתמול, סיפר לי שיש לו משהו כמו 100 אנשים שעוזרים בפודקאסט המקסים שלו, ואנחנו פה בגדול שלושה אנשים שמתפעלים את הכל. אז מי שרוצה לעזור, מי שרוצה לקחת חלק, יש כל כך הרבה דברים שאפשר לעזור, מרמה של עריכה וחיתוך ועוד כל מיני דברים, דרך הרמה של מחקר, יש כל כך הרבה דברים שאנחנו רוצים לעשות, אז זה ממש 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 חשוב. אתם רוצים לקחת חלק, רוצים ליצור איתי קשר, דרך קבוצת הטלגרם אפשר לעשות. יש לנו היום אה, מעל 400 איש שם. אבל זה הולך וגדל. אז שוב, אלה הדברים שאפשר לעשות, ואנחנו נשמח מאוד לעזרה. אני חושב שמה שקרה אתמול זה שראיתי שלא משנה אם זה מגיע לכולם או לא מגיע, מי שזה מגיע אליו, נהנה מזה, צורך את התוכן הזה, זה חשוב לו, והוא רוצה עוד מכל דבר. אז אחד הדברים ששמתי לב זה שאנשים לצורך העניין לא מכירים את הספרים שלי, כן? לא יודעים. אז יש לי את הספרים, כן? כולם מכירים את הספרים האלה של אינטליגנציה והצלחה בלימודים, מהפכת השכלה וראש גדול, אבל תכל'ס אני לא מדבר עליהם יותר מדי. אנשים אמרו, רגע, אבל על מה הספר מהפכת ההשכלה? על מה הספר הצלחה בלימודים? על מה הספר ראש גדול? אני אשתדל בפעמים הבאות, כן, לעשות סרטונים ממוקדים על הדברים האלה. אחת המאזינות הקבועות, רחל, שהייתה אתמול והיה כיף גדול וכבוד גדול שהגיעה, אמרה שיש באמת איזשהו אתגר בכל הנושא הזה של מצד אחד שיחה שהיא לא ברמה אה, פשוטה אלא ברמה גבוהה ושיחה עם כל מיני שאלות, ומהצד השני אתה צריך שיחה ברמה אולי יותר אה, פשוטה או יותר בסיסית כדי להבין את המונחים, כן? מי שמכיר את, את השיחה עם אה, יהודה מירסקי על הרב קוק. אתה צריך להיות קצת בקיא או מכיר את המונחים כדי להבין את השיחה. וזאת שאלה נהדרת, מה המתח הזה? עד שאתה מביא כבר חוקר גדול, אתה לא רוצה לדבר איתו על הדברים הבסיסיים. מה שאשתי רלי הציעה זה בעצם לעשות... כמה שנקרא, כמה סרטונים מקדימים uh, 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 שידברו על הנושא ממק, מכל מיני זוויות שונות ובאמת הפינאלי יהיה איזשהו ראיון עם אחד האנשים הגדולים בתחום. אז זה מה שאני הולך לעשות עם מאט מגו, הוא פרופסור uh, ל... Behavioral genetics לגנטיקה התנהגותית, מתעסק במחקרי התאומים של, של מיניסוטה, אז אנחנו הולכים לדבר, אני הולך להסביר על הדברים האלה בסרטונים נפרדים, ובסוף אנחנו נביא את מט מגור, אז ככה יהיה, אני חושב, בצורה יותר טובה. Uh, אני חושב שדברים נוספים שעלו זה שאנשים אוהבים את מה שאנחנו עושים, בין אם זה שיחות ארוכות ובין אם זה דברים קצרים שאני מעלה, פשוט להמשיך ולעלות. אני מקווה שבאיזשהו מקום הדברים ייפתרו עם יוטיוב. אז שימו לב, אם אתם לא מקבלים את הדברים, ממש ממש חשוב, תעשו לייק, תעשו uh, uh, את הכפתור של הפעמון, תיכנסו לטלגרם, תהיו חלק מהדברים הללו. אז קודם כל, זה הכל. זה היה חוויה נפלאה. אני תמיד אומר שאני יושב פה עכשיו ברגע זה, אני מדבר למסך שחור, אני לא רואה אתכם, אבל כנראה מה שאנחנו עושים משפיע. אז זה ממש ממש כיף, זה כבוד גדול, חברים. אם האנשים שהיו אתמול... הם באמת ברמה מאוד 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 גבוהה וזה כיף גדול ואני חושב שזה חלק גדול מהאנשים שמקשיבים לערוץ אז אם אתם מכירים עוד אנשים שאוהבים את הערוץ מגניב אני מזכיר שיש לי עוד תכנים כמו המורה נבוכים סדרת שיעורים על מורה נבוכים פשוט חפשו מורה נבוכים ביוטיוב ותגיעו אליי. אז זה הכל, זה היה כיף גדול. תודה רבה לכל מי שהגיע, תודה רבה לכל מי שארגן, תודה רבה ענקית, לאשתי המדהימה שדאגה להכל. תודה רבה לאורי, שבאמת תמיד נמצא שם כדי לדון ולדסקס על הערוץ ולעזור בכל מיני אספקטים. תודה רבה לשעיה רוזנמן, שבאמת עושה עבודה מדהימה עם, עם, עם שאלות. שוב, אם אתם רוצים להביא מישהו, ואז... ואתם רוצים שזה באמת יתקדם, אז במקום להגיד, אולי תביא את X או Y, תציצרו איתו קשר, תגידו לו, אולי תרצה לבוא לערוץ, וכן הלאה וכן הלאה. זה ממש ממש יעזור. אנחנו נשמח מאוד אה, לקבל עזרה. ככל שנקבל יותר עזרה, נוכל לעשות יותר דברים. יש המון המון סרטונים, כן, שכמו הפוקר, שהסרטון עם סטאס על הפוקר, שהוא סרטון מדהים, שאנשים לא מכירים הם עלו לפני שנה, ושווה מאוד פשוט להביא לפחות קטעים מהם ולהגיד, הנה, שימו לב, זה סרטונים מדהימים. יש ממש ממש, ממש המון שיחות ששווה לקחת ולערוך קטעים מהם ולתת. אז חברים, תודה רבה רבה על ההזדמנות, תודה רבה. אני מרגיש שאנחנו חלק מתוך קהילה וזה נפלא. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. כנסו לטלגרם ותכתבו תגובות על אם הייתם, תכתבו איך היה, זה יהיה ממש ממש מגניב. להתראות ושבת שלום.